אנחנו ממשיכים בספר להיות אלוהים, חלק ראשון, עמוד 75. כן, תמשיך. וכל הישויות כולן? תמשיך. כל הישויות כולן מתאחדות לישות אחת ממש. והשכל הזה בא לידי ביטוי בצמצומים שונים בעולם של הנפרדות. כי כאשר יש לאדם איזה ספק לגבי איזה דבר, ואיזה רצון לגבי איזה דבר, ואדם מבין שזה לא משנה, ושאין הבדל בין הדבר האחד לבין הדבר האחר ששונה ממנו, הרי שזאת התגלות של האחדות בתוך הנפרדות, בלבוש של נפרדות. כי בשורש הכל אחד ממש, ללא הבדל זמן ומקום כלשהם. מה זה אומר? אנחנו פה קראנו פרק שלם, שמראה לך, שתדע לך שבשורש הכל אחד, מה זאת אומרת הכל אחד? שזמן ומקום זה אחד. שהכל בסוף זה מתנקז לזמן ומקום, והמקום מתנקז לנקודה, והזמן מתנקז לרגע, והזה מתנקז לאחד, נכון? זה שכל. עכשיו, כתוב בספר, שים לב שהשכל הזה, ההבנה הזאת, שהכל מתאחד, היא באה לידי ביטוי ביום-יום. איפה ביום-יום? נגיד, אתה הולך למוכר במקולת. אתה אומר, איפה המוכר במקולת חווה את החוויה הזאת של האחדות? איפה המוכר במקולת? יש אצלו דברים שבהם הוא חווה שהכל זה אחד. תשובה, בכל פעם שיש לאדם ספק, הוא מבין שזה לא משנה, זה נקרא התגלות אחדות. נתאים לדוגמה, נגיד, אתה אומר למוכר, מה יותר טוב, זה או זה? הוא אומר, חלום שלה, שניהם טובים. זה לבוש של האחדות? זה בעצם לבוש, תקשיב, כשאתה שואל את המוכר, מה לקנות את זה או את זה, הוא אומר לך, זה לא משנה. זה בעצם נקרא לבוש, מה היה שם בתהליך, כשהמוכר אמר לך, זה לא משנה, הוא בעצם אמר לך, זה לא שניים, זה אחד. השכל הזה של זה לא שניים, זה אחד, שהיה אצל המוכר, הוא בעצם לבוש של מה שאנחנו מסבירים פה. כאילו, יש את יש בשורש, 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 אתה אמור להבין שהכל זה אחד. אבל הוא לא מסוגל להבין שהכל זה אחד, אז הוא מבין שזה לא משנה, זה עוזר שזה אחד. כאילו, בקטנה הוא מבין שזה אחד. זה לבוש, זה לא בדיוק אותו כתוב, דבר. כתוב שזה הוא לבוש. מתכוון למשהו אחר. כתוב בלבוש, זאת התגלות של האחדות בתוך הנפרדות, בלבוש של נפרדות. כי בשורש, הכל אחד אין לו זמן ומקום. זאת אומרת, בשורש העליון, אתה לא מבדיל בין שום דבר לשום דבר, אתה לא מבדיל בין אני ללא אני. אבל הקונספט, היכולת לא להבדיל בין אני ללא אני, היא מתבטאת, או לא להבדיל בין מבדיל ללא מבדיל, היא מתבטאת אצל האדם כשהוא אומר זה לא משנה. אז למה זה... רגע, רגע, מה הבנת? הבנת את זה? אתה הבנת, לקחנו תהליך אחד, התהליך... הלכת למקום השורש. שבו מבינים שהכל, הכל, הכל זה אחד. עכשיו, התהליך הזה של צמצום לאחד, הוא קורה בכל יום ויום, אצל כל אחד ואחד, שיש לו איזה כפתוף, אומר זה אחד. ביום יום. הוא בא לידי הביטוי, ואתה דומה את הבעל מקולת הזה, שזה לא משנה. ואמרת שהוא אומר את זה במקום של חוסר מודעות. לא. אמרתי שתדע לך, שכשהוא אומר לך, זה לא משנה, הוא בעצם חווה בתוכו התגלות של אחדות. שבשורשה, לא שלא שמעת, לא קראת, כי כתוב. כתוב, מה כתוב, אני אומר אותו. הרי שזאת התגלות של האחדות בתוך הנפרדות, בלבוש של נפרדות. תדע לך שכשהילד שלך שואל לך מה לעשות, אתה אומר, זה לא משנה מה תעשה, אתה בעצם לימדת אותו את השכל של האחדות באופן יחסי. כי בשורש, אתה יכול להגיד לו, זה כן משנה וזה אף על פי כן נשאר אחד. בראשון, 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 זה לא שזה לא משנה, לא, לא, בראשון, בראשון זה משנה ואין הבדל במשנה ולא משנה. אבל אף על פי כן, כשהוא אומר לך מה לעשות, אמרת לו, זה לא משנה, אתה בעצם לימדת אותו שכל של אחדות, אמרת לו, תסתכל על המהות. איפה לשבת, לא משנה. בעצם הלבשת לו שכל של אחדות. אבל אם ההבדל בין משנה ולא משנה, אז זה לא משנה. אז מה השאלה? נניח שמה שאלה, אז מה השאלה? איך זה כן משנה? אז איך זה כן משנה? אבל את לא הבנת, את מבלבלת את עצמך. זאת אומרת, אם אין הבדל, אז אין שאלה איך זה, כי אין הבדל ביניהם. זאת אומרת, לא, אבל אם את שואלת, את אומרת, אם אין הבדל, איך זה, איך זה, איך יש הבדל? אז תגידי, לא הבנתי מה זה אין הבדל. כי אם אין הבדל בין משנה ללא משנה, אז אין שאלה איך זה ככה. כי אין הבדל ביניהם. מה הבדל? למה לא? יש הבדל בין לא משנה, יש, האם יש הבדל בין משנה לבין משנה? לא, בין משנה למשנה, יש הבדל? לא. לא, אז עכשיו שייך לשאול, אם זה משנה, אז למה זה משנה? מה זו השאלה? אין הבדל, נכון?
עכשיו אני אומר לך חדש. אין הבדל בין לא משנה למשנה. עכשיו, טוב, איך זה, איך, איך, איך זה יכול להיות? אבל למה אומר לך אין הבדל? אז לא שייך לשאול. אם היית בשכל שלך מבינה מה זאת אומרת אין הבדל ומשנה, לא משנה, לא היית שואלת איך זה ככה, כי אין הבדל. שאלה. כן. אפשר לראות את זה נגיד בצורה כזאת נגיד, שכאילו יש לי איזושהי הבנה נגיד, שנגיד אין הבדל נגיד בין יש לאין, שאין הבדל בין יש הבדל לאין הבדל, בגלל שפשוט בשורש פשוט כל האופציות קיימות? תשובה. תשובה, בלי להתעמק, בלי להתעמק עם מה ששאלת. האם אפשר לראות משהו? כי. אני אלך למבנה של השאלה שלך. האם אני יכולה לראות משהו? זה תשובה. כל מה שאת רוצה לראות, את יכולה לראות. כל מה שאת אומרת זה נכון. מהיבט מסוים, כל מה שאת חושבת, יכולה לחשוב, תחשבי, זה נכון. אבל בשורש זה משהו אחר. ובאחד אין הבדל ביניהם. תשובה, כן, אפשר לראות גם ככה. אבל תמיד יש עוד פנימה, עוד פנימה, עוד פנימה, עוד פנימה, ובסוף שתדעי שהראשון והאחרון הם אחד. שזה יכול להיות, אבל זה שונה. אבל מה אומר לבדל? אוקיי, ולפני הזמן באמת? ולפני הזמן באמת, בראשו ההוויה שקודמת לצורה של הזמן. שימו לב, כשאנחנו מדברים מה היה לפני הזמן, אנחנו בעצם מדברים מה היה לפני ההוויה של הזמן. לא מה היה לפני הזמן, לפני הזמן היה עוד זמן. לפני הזמן הכוונה, ההוויה שקודמת לצורה. מה היה לפני הזמן פירושו, מה יש לפני הצורה של זמן. זה הכוונה מה היה לפני הזמן. מה היה לפני שהזמן הפך לצורת זמן. דיברנו על זה, הוויה. נכון, רק אמרנו ששים לב שלפני הזמן באמת, זאת אומרת, כשאומרים לפני הזמן, הכוונה האמיתית של זה היא, לא לפני הזמן ברצף ההיסטורי של הזמן, לפני הזמן הכוונה לפני צורת הזמן. ומעל המקום, זאת אומרת, שכאשר אני אומר לך אלוהים נמצא לפני הזמן, הכוונה היא אלוהים נמצא לפני צורת הזמן. כרגע הוא בהיררכיה, לא שהוא היה פעם לפני הזמן, יש כאלה שחושבים אלוהים היה לפני הזמן, עכשיו הוא בראת הזמן ועכשיו זמן ואלוהים. אלוהים נמצא לפני הזמן, הכוונה אלוהים נמצא ברובד שמתחת לזמן. יש זמן, אלוהים נמצא לפני הזמן, הכוונה הוא בפנימיות הזמן. אתה יודע מה זה אלוהים? מה שנמצא בפנימיות הזמן. הפנימיות של הזמן היא אלוהים. לא לפני בהיסטוריה, לפני כרגע. Okay. כאילו בלפני, לפני ה... והצורה. Okay. כן, ומעל המקום באמת. מעל המקום באמת, פירושו ההוויה של המקום, שמקיפה את הצורה של המקום כולו. כי גם המקום עצמו נמצא בתוך מרחב גדול יותר, שהוא ההוויה שלו, שהיא חסרת כל צורת מקום. מה זה אומר? זאת אומרת גם המקום. נגיד שאומרים, אלוהים הוא מעל המקום. או בוא ניקח אותך לשום מקום, בוא ניקח אותך, תצא מהמקום. מה הכוונה תצא מהמקום? איך אני יכול לצאת מהמקום? מקום עוד סופי. וטיפשי לחשוב שאלוהים נמצא מחוץ למקום, כי המקום עוד סופי. מחוץ למקום הכוונה בתוך ההוויה של המקום. מחוץ למקום הכוונה, מחוץ לצורת המקום, בתוך ההוויה. זה הכוונה. בעצם מה שמעבד בזמן במקום. מעל המקום הכוונה, מחוץ לצורה. אוקיי, ולכן אפשר להגיד שאלוהים הוא מעל המקום, אבל אפשר להגיד שהוא גם מתחת למקום. אפשר להגיד שאלוהים הוא לפני הזמן, אפשר להגיד שהוא גם אחרי הזמן. אין בזה, אפשר להגיד שהשכל... נכון, אפשר להגיד שהשכל שאנחנו מדברים עליו הוא מעל השכל, אפשר להגיד שהוא גם מתחת לשכל. זה גם חסר בשמות. כי להגיד שהכל אחד, אתה יכול להגיד שזה הכי חכם, אתה יכול להגיד שזה הכי טיפשי. מה שאתה רוצה תגיד, שניהם נכונים, אין לזה, זה כבר לא משנה. אוקיי, ואם נעמיק עוד בעניין, נראה כי גם הפוטנציאל של כל הדברים, גם הוא לא קיים כלל בתוך האחדות של המציאות בשורשה. כי שם יש אחדות של הפוטנציאל עם ההיעדר שלו. וכאשר הכל אחד ממש ואין שום זמן ושום מקום כלל, אין שום מקום לנפרדות, אפילו לא ברמת הפוטנציאל. מה זה אומר? זה אומר, שים לב, שכשאנחנו אומרים הכל אחד, הכל אחד אפילו ברמת הפוטנציאל. שלא תחשוב... לפני בריאת העולם, בהוויה של המציאות, יש את הפוטנציאל של הכל. אל תחשוב את זה. כי בהוויה של המציאות גם אין פוטנציאל. כי הפוטנציאל הוא אחד עם ההיעדר שלו. מה זאת אומרת? אפילו פוטנציאל, אפילו המילה פוטנציאל אין דבר כזה. פוטנציאל צורה. כי זה לפני כל הפירודים, בדיוק. כי הפוטנציאל הוא באחדות עם ההיעדר שלו. הבנת? ואין מקום לנפרדות אפילו לא בפוטנציאל, שתבין שהעולם שלנו הוא לא עשוי מפוטנציאל אינסופי.
כי בשורש אין פוטנציאל אינסופי, אין דבר כזה פוטנציאל. עשוי אני לא יודע. מה הוא עשוי? לא יודע. לא, אבל שתבין, להגיד לדוגמה, יש כאלה אומרים, אלוהים זה פוטנציאל אינסופי. פוטנציאל זה נקרא, בשביל שיהיה פוטנציאל צריך מקום. אתה צמצם אותו ככה. של פוטנציאל אתה צריך מקום וזמן. שתדע לך שבאחדות הראשונה אין פוטנציאל של נפרדות. ובאחדות של הזמן ומקום כבר יש פוטנציאל? מה? באחדות של הזמן ומקום. לא, לא, אמרתי, באחדות הראשונה. הראשונה אמרת אין. בוא נעלה שלב. אחר כך יש לך מקום וזמן, עם מה שאתה רוצה. ששם כבר הכל... ששם יש, הזמן והמקום שלנו זה אחד מהפוטנציאל האפשרי. ואני אומר שלדעי לך שיש אינסוף פוטנציאל אפשרי קיים. רק פוטנציאל אחד מיני אינסוף אפשרויות. אבל ההבנה היא שבן אדם צריך להבין שהמקום והזמן עשויים מהוויה אחת, שאין בה אפילו לא פוטנציאל של נפרדות. אפילו את האפשרות שתהיה נפרדות אין שם. הוא בכל זאת משם. וזה כמובן... וזה כמובן דבר שהוא נגד השכל. זה כמובן דבר שהוא נגד השכל. כי בשכל האנושי, היש נפרד מהאין והפכים נפרדים אחד מהשני. וכל ההפכים הם לרושים של ההפרדה שבין האין לבין היש. זה פה כתוב בסוגריים, שים לב שכל הדברים שהפוכים בעולם הם בעצם ההפך של יש ואין. לדוגמה, חום וקור זה שני הפכים, אבל זה בעצם הפך של יש ואין שהם מלובשים בחום וקור. יש חום, אין חום. יש קור, אין קור. כל ההפכים זה בעצם צורה של יש ואין. כאילו אם לא היה הבטל בין יש ואין, לא היו הפכים. אבל כל ההפכים שיש בעולם, או כל השינויים שיש בעולם, הם תמיד מושתתים על השינוי שבין יש להם. וכל ההפכים הם לבושים של ההפרדה שבין היש לבין האין. מאחר שהיש נפרד מהאין, ממילא לא ייתכן שהוויה של היש תהיה האין. רגע, ומאחר שבשכל אנחנו מבינים שיש זה הפוך מהאין, אז לא יכול להיות שמה שמהווה את היש זה אין. הרי כל הרעיון של יש זה שהוא הפוך מהאין. אז איך אתה אומר לי שהיש עשוי מהאין? הרי זה ההפך שלו. יש, מה אומר לך פה? אתה אומר פה... כי מהן, תקרא עד הסוף, כי מהן. כי מהן... לא, תקרא עוד פעם, ומאחר תקרא עוד פעם. ומאחר שיש נפרד מהן, אם אלא לא ייתכן שהרוויה של היש תהיה הן. כי מהן לא יכול להיות יש. כי כל המהות של הן המוחלט היא ששום דבר לא יכול להיות ממנו. ושאין בו שום פוטנציאל כלל. והנה אף על פי כן, הוא הרוויה של כל המפרדות כולה ממש, ברגע הזה ובמקום הזה ממש. זה דבר שהוא לא הגיוני, כי כל הגדרת המהות היא שאין אפשרות שיהיה ממנה משהו. אתה יודע מה המהות, ממה עשוי העולם? מדבר שאין אפשרות שיהיה ממנה עולם. לא שאין אפשרות, אלא שאין דבר כזה אפשרות בעקרון. לא שאין אפשרות, כי זה לא ש... כאילו, אין... כאילו בהוויה של המציאות אין אפשרות שיהיה עולם, אבל בו זמנית גם יש אפשרות שיהיה עולם. אבל אין דבר כזה אפשרות בעקרון. זה לא ש...